פרשת תרומה. פרשת תרומה, יש בזה סוד גדול רבותיי, למה היא נקראה גם תרומה? תרומה, פירוש המילים, תרה ממאה, שתיים, תרה זה שתיים. שתיים ממאה, זאת אומרת אחד חלקי חמישים. העולם הזה, רבותיי, אנחנו רואים איך שהוא הולך ונגמר. הוא הולך ונגמר. אנחנו רק יושבים וכל יום מעבירים עוד גל ולא שמים לב. אבל כל מי שמסתכל על ההתרחשויות, בעיקר ב-50 שנים האחרונות, כל מה שמתגלגל, הכל נופל, נופל ונופל. ועצם זה שתראו, למשל יש מערכת בחירות, בואו נשים דברים על השולחן. מה זה מערכת הבחירות? בדרך כלל זה אומר אני רוצה לעשות כך, זה אומר אני רוצה לעשות כך. אבל מערכת הבחירות זה לא זה. זה להשמיט, זה אומר זה גנב, זה אומר הוא שודד, זה אומר הוא רמאי, זה אומר הוא גנב, הוא בלש, הוא מרגל וזה מדבר לשון הרע. בקיצור מלכלכים אחד על השני. זה מראה שאנחנו הולכים ומדרדרים מטה מטה. אז הרבה אומרים למה הרבנים שותקים? כי אף אחד לא שומע. אני צועק, אף אחד לא שומע. אם תארו לכם שאנשים שהם פושעים ממדרגה ראשונה, תחבר את זה רגע. וגם הגויים, סיפר לי אחד היום שחזר מברזיל, היום, היה שם קרנבל. אומר לי, לראות רק מה זה קרנבל שהיה פעם, הוא ברזילאי, יהודי ברזילאי עסיסי כזה. אומר לי מה שהיה פעם, היה לזה קצת תוכן. היה קצת בידור, היה קצת צחוק ככה, צריכים לצאת מהשגרה, לשמוח לפעמים, מתדי בדיחותה. אומר אבל היום זה משוגעים, זה הולנות. שותים ומשתוללים, נשים, אנשים, מורידים את הבגדים, בלי טעם ובלי ריח. זה אומר שהעולם הולך ונגמר. מי יודע כמה זמן נשאר עוד לעולם, אנחנו לא יודעים. אף אחד לא יכול לדעת. ופתאום יבוא הגואל, הנה החיידק הזה, הווירוס הזה שבא, בא פתאום, אף אחד לא התכונן אליו, וקורה מה שקורה, וכל העולם עומד, ולא יודע מה לעשות, 170 מיליארד דולר הפסידו נכון להיום, זה מה שהם אומרים, אתם יודעים כמה זה כסף 170 מיליארד דולר, מה אפשר, את כל העניים שבעולם היה אפשר, לפרנס אותם, לתת להם בתים וחיים עד העולם. הם ונכדיהם ונכדי נכדיהם עד בוא המשיח. והכל ירד ביום אחד. המניות בניו יורק כל יום נופלות ב3-4% אחד אחרי השני. אנשים שהיו עשירים אתמול נהיו מתרוששים היום. וכן זה הדרך והכל סגור. היום הגענו למצב שכל הגבולות סגורות. כל המדינות. כל מדינה מפחדת מהמדינה השנייה. וירוס. תארו לכם, אז הקדוש ברוך הוא פה מודיע משהו. קורה כאן משהו. ואנחנו ברוך השם כאן בארץ ישראל, שקטים ורעננים, עוסקים בתורה. פרשת תרומה, אמרנו זה תרה ממאה. מה זה תרה ממאה? משה רבנו עליו השלום, חי, כמה חי משה? 120 שנה. נכון? כך כתוב. והיו ימיו 120 שנה, ומשה בן 120 שנה במותו, לא חרטה עינו ולא נס דחו, כך התורה מעידה עליו. כמה שנים, אז לכן אני רוצה להגיע לנקודה שבאנו לדבר, שהעולם הזה עומד להיגמר, ולכן תדעו, אבא אמר לי פעם לפני 60 שנה, בן ציון תזכור אותי, כך הוא אמר לי, בתקופה שלכם כל מי שיעלה בדעתו להשתולל, להשתגע, להורות, לרמות, לגנוב, לגזול, יעשה. והשם יתברך ייתן חופש פעולה לכל אדם ואדם, שכל אחד הוכיח את עצמו. יבוא אדם ויגיד, אני יכול להביא גאולה לישראל, אני יכול להחזיר בתשובה, יגיד לו תפדל. תוכיח את עצמך, כולם, וזה אנחנו רואים היום. ואנחנו רואים מה יוצא בסוף, אף אחד לא מצליח, כולם. מה כתוב בפסוק? והיה כי אין איש
וישתומם כעין מביט בתוש עלי ימיני, זרועי הסמכתני. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מודיע לנביא עוד לפני 2,000 שנה, שיגיע מצב, יותר מ-2,000, 2,500, שיגיע מצב יום אחד, שלא יהיה אפילו איש. מה זה איש? הגמרא אומרת, לא כמשה ולא כשמואל הנביא. לא יהיה. ולא יישאר חכם אמיתי, שדבריו נשמעים בעולם. היום אין לנו. מרן נפטר, אין. הרב אלישיב נפטר, אין לנו אף אחד. אין. אין איש אמיתי, ושמבחין בין טוב לרע, ומנהיג את הציבור, ואנחנו יכולים ללכת אחריו בעיניים עצומות, אין. היום פסקי ההלכה, אתה רוצה לפסוק הלכה, אתה לא יודע מה לעשות, אתה משתגע. לא יכול. היום היו לי כמה שאלות קשות בהלכה, אני צריך לשבת, לשבור את הראש, איך לפתור אותם. אין להם למי לשאול. ואין היום מה לעשות. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא אומר? עכשיו שאין אף אחד, אז אני מתערב ואני מתחיל. והנה הוא מתחיל. הקדוש ברוך הוא מתחיל. מה הלאה אנחנו לא יודעים. אבל משה רבנו היה מנהיג הראשון של ישראל. העולם הזה כמה קיים? רק 5,000, נכון להיום, 5,780. כמה נשאר כדי שיהיה 6,000, לא יותר מ-6,000. ככה הגמרא אומרת, שיט אלפי שני הווה אלמה. 2,000 היה חרוב, לא היה כלום, לא היה תורה. 2,000 שנים תורה, 2,000 שנים ימות המשיח. ואנחנו כבר באלף השני של ימות המשיח, ועבר ממנו 780. כמה נשאר כדי שיהיה 1,000? 220 בדיוק. 220 מראש השנה הזה שיבוא עלינו לטובה, נשאר 220 שנה. ואז ב-220 שנים האלה צריך להתקיים הפסוק, שמחנו כימות איתנו, שנות ראינו רעה. אז המפרשים שואלים, איפה? אנחנו בגלות 2,500. איך ב-220 אתה יכול להכניס שם את כל זה? כל יום יהיה שיבוא משיח, כל יום יהיה כמו 1,000 שנה. שנאמר, כימי, אנחנו אומרים זה בקריאת שמע כל יום. למען ירבו ימיכם וביניכם, על האדמה שנשבע אדוני לאבותיכם ותתכם, כימי השמיים על הארץ. כמו שימים של השמיים, ככה יהיה פה. יום של הקדוש ברוך הוא, 1,000 שנה. אז כך יהיה בעזרת השם, ומי שיהיה צדיק יישאר. מי שישוב בתשובה יישאר, מי שלא יובן. אין מה לעשות. תפתחו זוהר, והזוהר אומר את זה בפירוש, שממחו מהארץ, כל אלה שהחטיאו את ישראל, ואלה שקלקלו ועשו מה שעשו, אכלו, שתו, וזה גמרנו, הולכים. רפאים בל יקומו. איך אומר עליהם הזוהר? תפתחו זוהר פרשת בראשית, דף כ"ה. כה תברכו את בני ישראל. שם הוא מעריך. ולכן אנחנו רואים כל מיני דברים משונים. הנה 3 מערכות בחירות, וכולם אומרים שיהיה גם מערכה רביעית, אין ספק. מי יודע מה יהיה, ומה יהיה, ואחרי זה מה? כלום. יש לנו כל מיני, השם ישמו, פרצופים, מינים ממינים שונים, שלא שערו מאבותיכם, לא היו כאן, ואתה לא יודע מאיפה הם באו, וכל אחד חושב, לי ניתנה הארץ, ואני אוביל, ואני אנהיג, ואני ואפסי עוד. ואפס גמור בריבוע. השם ישמור. תראו לכם איזה בושה וחרפה. מביאים אחד שהוא לא יודע לדבר. הוא מגמגם. לדבר לפני, דבר משהו נורמלי. משפט אחד נכון, הוא לא יודע לדבר. אני לא רוצה לחכות אותו, כי נשאיר את זה לפורים. אבל זה לא יאומן. אתה לא מאמין שהאיש הזה ישב בראש המטה הכללי, שהוא ניהל מערכות ישראל, אתה לא מאמין. זה לא מובן. לא מובן. אז זהו, אז אנחנו נמצאים במצב, ואיתו יושבים אנשים לא פשוטים. זאת אומרת, אחד אחד הם קליברים גדולים, שהוכיחו את עצמם במלחמות, במבצעים, אבל אתה רואה שהם לא שווים.
תראה, מששת הימים ועד היום, כל גנרל שבא ונכנס לפוליטיקה, נכשל. אחד אחרי השני. ועוד דבר, הם גם לא גמרו טוב. אני לא רוצה לפרט. לא גמרו טוב. אני לא יודע מה הסוד של הדבר. אני לא יודע. השם ירחם עליהם. פלל לשלומם, פלל לחיי כל יהודי. חלילה וחס. אני רוצה בטובת כל יהודי ויהודי. אני כל יום מתפלל עליהם בדמעות. אבל שאנחנו בינתיים סובלים, כי כולנו בסירה אחת. אנחנו כולנו באותה סירה. זה בעיה של כולנו. אז בקיצור רבותיי, מה קשור משה רבנו לכאן? אמרתי לכם, 6,000 שנים העולם. אם אני לוקח מכל 50 מוריד שנה, אז מ-500 כמה אני מוריד? 10, נכון? מ-1,000 כמה אני מוריד? 20. הוא תענה לי, 20. אז אם 6,000 שנים העולם, ואני מוריד מכל 1,020, יש לי בדיוק 120, זה משה רבנו. וידבר אדוני משה לאמור, דבר לבני ישראל, ויקחו לי תרומה, לי, מי שלי, זה נשמי, לכבוד משה רבנו. מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, תקחו את תרומתי. הגמרא אומרת, משה רבנו הוא החלה של עולם. הפרשת חלה. אנשים נכון היום עושות הפרשת חלה, או בן פורת יוסף, כל יום יש איזה 50-60 הפרשות חלה. אז הפרשת חלה של העולם זה משה רבנו, הוא החלה של העולם. לכן הוא היה קודש קודשים. לא חאתה אינו ולא נס לחו, חי 120 שנה, ניצח את המלאכים במרום, לא היה בשר ודם שככה זכה. הביא את התורה, קיבל אותה מיד הקדוש ברוך הוא, ולא רק זה, הוא נלחם הקדוש ברוך הוא. אז מי יכול לעשות דבר כזה? אף אחד האחד. היה לו עוצמה, כשישראל פה, לא ישראל, אלא אנשי הערב רב, אלה הערב רב האלה, עשו את העגל, מה כתוב במדרש? שהקדוש ברוך הוא משך את הלוחות חזרה. מה עשה משה רבנו? החזיק את הלוחות, שני טפחים, והיה שני טפחים בידיים של השם יתברך. ובאמצע רווח שני טפחים. כמה זה שני טפחים? טפח זה 8 סנטימטר, 16 סנטימטר. היה בין הידיים של משה לידיים של הקדוש ברוך הוא. ומשה משך. והקדוש ברוך הוא רצה לקחת את כל הלוחות. בסוף משה הצליח לקחת 5 טפחים. נשאר טפח בידי השם יתברך. מה פירוש? אז תראו כמה חומשים יש לנו בספר תורה. 5 חומשי תורה. בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, דברים. יש עוד חומש 5 שהוא היה לפני בראשית. רגע! בראשית מתחיל בעוד בית. בוחרי גם מתחיל בעוד בית. אבוס ענק. כמה אתה חמוד, אתה לא יודע. אז בראשית מתחיל בבית, זה עולם הבריאה. איפה א'? אין לנו א', אצלו. א' זה אצילות. זה אומר הזוהר, זה אומר כל המפרשים. פה אין ויכוח. עולם האצילות נשאר בידו של השם יתברך, כל הסודות, איך הוא ברא שמיים וארץ, איך נהיה אור, איך נהיה חושך, איך נהיה רקיע, איך נהיה ארץ, איך נהיה בשר אדם, איך נהיו מלאכים. כל הסודות זה בחומש השישי, שהוא מספר אחת, וזה בידו של השם יתברך, כשיבוא משיח, אז הוא, הקדוש ברוך הוא בעצמו, ילמד אותנו את זה. ואם נזכה, השבוע הבא, משיח בא, אז פה, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו שיעור. וילמד אותנו את עולם האצילות, ששם יש סודות. ואז אתה רואה מסוף העולם ועד סופו. אתה מבין את כל התורה, וכל סודותיה, ורמזיה, והעומק שלה לאורך ולרוחב. עין לא ראתה אלוהים זולתך. עכשיו דבר. הרב לימד אותנו בשנים. הרב לימד אותנו. מה, אני לימדתי? כלום לא לימדתי. אני לא יודע כלום, אני יודע ללמד. נו. שיש שתי לולים הפוכים,
מסוים, שתיהם יהיה עוד שתי חודשים. ואתה, מלך העולם שהכל נהיה בדבר. שתי מילים הפוכים, שני נונים. ויהי במשוא אהרון, ויאמר משה, יש נון הפוכה לפני כן, ובנוחו יאמר שובה אדוני אלוהות אלפי ישראל, נון הפוכה. זה דרשה. אז הדרשה, בגלל הפסוק במשלי, הצבא עמודיה שבעה, שבתורה יש שבעה כנגד שבעה כנה המנורה. יש פה מנורה? שמה, כאן, אני יודע, פעם היה מנורה מאבן. הורידו אותה, לא יודע איפה, כל יום משנים פה. העולם מתהפך. אז היה, אתה רואה, שבע קנים מנורה, אז שבעה חומשים. איך זה שבעה? אז זה דרשה. בראשית, שמות ויקרא, זה שלוש. במדבר, עד בעלותך, זה ארבע. השתי פסוקים, ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קומה אדוני יפה אותו אליך ונשום שניך מפניך ובנוחו יאמר שובה אדוני ירבות אלפי ישראל, זה חומש חמישי. משם ועד סוף במדבר, ויהי העם כמתאוננים, עד סוף במדבר חומש שיש, מספר שש. ושבע זה דברים, דברים, זה דרשה. אבל פשט יש לנו חמישה חומשי תורה. ספר תורה שלנו מורכב מחמישה חומשים. ולכן הרמב״ם כותב לדוגמה שאם לא היה להם בבית הכנסת ספר תורה והביאו חומש שלם, חומש שמות כתוב על קלף כאשר אומר אסור אפשר לברך, אתה לא יכול לברך. אני צריך שכל החמישה חומשים יהיו מחוברים ותפורים באותה עיר יחד כספר תורה אחד ואני קורא בהם בתורה. אז עכשיו משה רבנו עליו השלום חי 120 שנה, זה בדיוק תרומה שלנו, זה החלה שלנו. מי זה הפרשת חלה שלנו? זה משה רבנו. וכן אומר כעת, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, בא משה רבנו, הוא מכפר עלינו. אז תדעו, אם לא הוא היה, אנחנו לא היינו בעולם מזמן. זאת אומרת, אני מדבר על עצמי, אני לא שווה ולא כלום. רק משה רבנו מקיים את העולם. בתורה שלו, בידע שלו. לכן תדעו, היום בדורנו גם קשה להאמין לכל אחד. אני אומר לכם בפירוש, פה מלא, לא להאמין לאף אחד. אנחנו במצב מאוד גרוע. טוב שאתם לא יודעים מה קורה יותר בפנים. אני נמצא קצת יותר בפנים ויודע קצת דברים. איך אמרו פעם, מה שרואים מפה לא רואים משם. אבל טוב שנהיה תמימים ונמשיך לעבוד את השם יתברך באמת ונאמין רק בו, לא באף אחד. השם ירחם. לאורך הדרך, אלפי שנים, היו לנו הרבה משיחי שקר. הרבה, הרבה מאוד. ספרי ההיסטוריה מלאים מזה, גם ספרי ההלכה מלאים מזה. מה שאני אספר לכם דברים נוראים, מה שיש בפוסקים על משך כל הדורות, וזה גם בדור שלנו. אז עכשיו נחזור לכאן. אז הוא אומר, דבר בני ישראל ויקחו לי תרומה מעת כל איש אשר ידבנו לי, בוא תקחו לי תרומתי. וזאת התרומה. כתוב שלוש פעמים תרומה. בהתחלה ויקחו לי תרומה. אחר כך תקחו לי תרומתי. ואחר כך מיד וזאת התרומה. שלוש. מכאן הרמה למד, זה למעשה לא הרמה אלא עוד ראשי רבני אשכנז, תדעו יש שלוש שיטות לגבי מחצית השקל. ואסור לומר מחצית השקל, כי אם אני אומר מחצית השקל זה נהיה קודש. אלא אני אומר זכר למחצית השקל. זכר למחצית השקל, כי מחצית השקל היה ניתן בבית המקדש בלבד. זה קודש קודשים, זה בעיה. אז דוגמה אני אגיד לכם, היה פעם יהודי יקר מאוד, יהודי טוב, תמים, צדיק. הגיע מארצות הברית. ויהודי ספרדים ישלנו, כהן, משפחת כהנים מיוחסת מאות בשנים. זאת אומרת שלהם אפילו יחוס עד, כמעט עד אהרון הכהן. והיהודי הזה מאוד השתוקק לבית המקדש. ראה את ירושלים, כותל המערבי, כאב לו מאוד מה שקורה עם הערבים, אפילו התיידד איתם וניסה לשוחח איתם וכו', אולי להציל מה שלהציל, מה שייך להציל, אסור לנו להיכנס להר הבית, אין מה לעשות. אבל מה עשה היהודי הזה? לא פחות ולא יותר, הלך קנה 30 כבשים. ובחר אותם.
והוא למד טוב את הלכות הרמב״ם, הרי יש דינים, 80 מומים יש בעגלים, הרי בית המקדש אפשר להקריב, או עגל, שזה הבן של הפרה, או כבס, או גדי, גדי זייז. אלה שלושה סוגים. רבנו הרי אומר, הם שלושה כנגד כתר חוכמה בינה, הם תאורים, שמותר לו לאכול אותם. אחר כך יש לנו שבע חיות, אייל, צבי ויחמור, עקו ודישות, או וזהר. זה שבע חיות, שמותר לשחוט אותם ולאכול אותם. רק בהיה, אני צריך לחסות את הדם. בבהמות אני לא צריך לשפוך, לחסות. כתוב, על הארץ ישפכנו כמים. רק הדם לא תאכל, הוא על הארץ ישפכנו כמים. אז הוא קנה 30 כבשים, והוא בתמימותו בידע, אמר אלה לבית המקדש. והלך זכר איזה שני רועים ערבים שטפלו בהם ויאכילו אותם, והוא אמר עוד מעט, הוא היה אומר, חשב, הנה אוטוטו המשיח, יבוא, אנחנו, ויהיה לי כאן ואני כהן, הוא יוזה עליי פרה אדומה, הוא יוציא מאיפה יש, תחת בית המקדש, שם יש פרה אדומה. שבעה ימים, לא צריך לסגר 14 יום, שבעה ימים מספיק. שבעה ימים, והכל יהיה בסדר. יום אחד, פגשנו אותו, אנחנו יודעים, צעירים, אני לא מדבר. הלו, מה אתה עושה? אז הוא אומר, בית המקדש, מה אתה אומר, בית המקדש זה קודש. ומה אתה יודע, תבוא לחכם, אני אקח אותך. קחנו אותו לרבנים, אמרו לו, אתה בבעיה. הלו, הייתה בעיה גדולה, ישבו כל גדולי ישראל של הדור שעבר. לפתור את הבעיה, מה עושים כעת אם הוא הקדיש. אז הוא הקדיש בתמימות. בסוף עשו לו איזה אתרה, פדיון, אני יודע, הוא עשה איזה משהו ונגמר העניין, אבל אמרו לו יותר, אל תעשה כך. לכן גם היו הרבה שעולים לתורה למשל, אז היה אומר, 10 שקל למקדש, אסור להגיד כך. אז החזן צריך להיות פיקח, אם הוא אומר, הוא טועה, מסכן, הוא אומר למקדש, הוא מתכוון שזה בית המקדש, כי למה ראינו בספר יחזקאל, כתוב על בית הכנסת שהיא נקראת מקדש, לכן היא נקראת מקדש מעט. כתוב בפסוק, והיהי להם למקדש, והזכר היה אחרי החורבן. אז הנה, קוראים לבית הכנסת מקדש. אז רבותם, תרצו מקדש מעט, אבל אסור להגיד מקדש ממש, כי זה מקדש. וכן על זה הדרך. אז אם כן, והיהי להם למקדש. אז יוצא שזה הקורבנות לבית המקדש הם 10. 10 אני יכול להקריב. חיות לא היו מקריבים, היו מקריבים בהמות, בעיקר אלה 3. עכשיו, קורבן פסח, אם משיח יבוא בעזרת השם עד פסח, אנחנו מביאים או גדי או כבש. שנאמר, שא תמים זכר ונשאלה הכבנו, מן הכבשים ומן העזים תיקחו. פסוק מפורש. זה נקרא אותו בשבת שלפני ראש חודש ניסן. החודש הזה לכם ראש חודשים ישלמו לכם מחודשי השנה. והשם אומר, מן הכבשים ומן העזים תיקחו. שא זה שם כללי, זה לא מיוחד לכבש. זה או כבש או עז קטן, בגיל שנה. שא תמים, אבל מה זה תמים? צריך שיהיה שלם. אז צריך שיהיה שלם, 80 מומים יש. מה זה המומים? אם חסרה לו גבה, פסול. אם עין אחת גדולה, עין אחת קטנה, פסול. אם הוא הולך קצת עקום, פסול. בעין אחת גדולה, עין אחת קטנה. בעין אחת רואה טוב, בעין אחת רואה לא טוב. היה להם רופא עיניים. היו כהנים מיוחדים שהם היו מומחים, שהתפקיד שלהם היה לבדוק כל קורבן לקורבן, כל מי שהיה מביא קורבן בית המקדש, בודקים לו, אומרים לו, זה לא טוב, תכף תחליף. לפני שהוא יגיד, זה להשם, קורבן להשם. עד כדי כך. אז היו, אלה היו נקראים, בודקים, היו בודקים את זה. 80 מומים יש שהם פוסלים בקורבן. עכשיו, חלה, לא, חלה צריך להיזהר שיהיה בטהרה. היום אנחנו בעוונות, כולם בטומאה. לכן מה עושים עם החלה? שורפים אותה. אשכנזים מפרישים כזית, שזה 30 גרם.
בערך, 27 גרם, אז הם מרגלים את זה ל-30. ויש כאלה סמים אפילו ככה, ענק. אני במצות שאנחנו רופאים, עכשיו הוא היה מפריש כל פעם גולדה כזאת. אני רואה שם הקרק, אני אומר לו, מה אתה עושה? אומר לי, אמרתי, אבל זה הכל הולך לשריפה, אסור. אנחנו הספרדים לא עושים כך. כשיטת הרמב״ם, הרמב״ם אומר, כיוון שהחדלה היום הולכת לשריפה, תגידו גם לאנשים שלכם, לא להוציא בגודל כזה, כי האשכנזיות שוב פעם, הן שולטות עלינו. מספיק שולטות על הבעלים שלהם, גם עלינו. אז הם, מה הם עושים? הם אומרים, צריך כזית. הרמב״ם אומר בפירוש, תוציאים כלשהו, בגודל נמלה. אתה מוציא בגודל סוכריה קטנה, ואומר זה לשריפה, שורפים את זה. טוב, כי זה הולך לשריפה, אסור. אז אסור סתם לשרוף עיסה. אין זה. כמה שאלות יש לנו בגן ילדים, שהם לוקחים בצק, והם עושים מזה כל מיני צורות, ואחר כך זורקים את זה. זה בעיה, כי זה קמח, חיטים. והפסוק אומר, נשקו בר. מה זה בר? גמרא אומרת שני דברים. את הילד הקטן תנשק, תחבב אותו, תגיד לו, לא חביבי, לא עיוני, לא זורקים ספרים, תיזהר, תגיד ברוך אתה השם, תברך. נשקו בר. בבר, בר ולחם ומזון. חמשת מיני דגן נקראים בר. אסור לזרוק אותם. חוץ מחמץ בפסח, אז אנחנו שורפים אותו. אין מה לעשות. אבל לא בפסח, נשק אותו, אדרבה, נשקו. וכאן אמרנו, שאם ראיתי, אם לחם נפל לי, הלו, אם נפל לחם, נשק אותו. בעיקר אם הוא כזית, נשקו בר. אז ככה ההלכה. עכשיו, זאת התרומה שתיקחו מאיתם, זה היה משה רבנו, שהוא היה החלה של העולם. לכן לפי הזוהר, המשיח זה הוא בעצור, זה משה. שנאמר, מוליך ממין משה, זרוע תפארתו. וכתוב פסוק, עד כי יבוא שילו. והגמרא אומרת, שילו זה משה. איך שילו נהיה משה? אה? איך? תחבר יוד ולעמד, נהיה מן. משאר שינה, משה, אותיות משה. שילו זה משה. שין יוד למד ה. יוד ולעמד זה מן. זה משה, השין לא זה משה, זה הוא. רבה רבנו חיים בן עטר שואל, הלא כתוב ודוד עבדי מלך עליהם. אז דוד זה, זה הבן של יהודה, ומשה הוא מלוי, אומר, תשמע בנשמות, זה משהו אחר. הוא אומר, זה עניין של נשמות. מה? אני לא הבנתי. הוא עליו השלום ידע הכל. זכותו תגן עלינו. אז נחזור לעניינינו. עכשיו, יש פה גם, אמר רבנו בהי, רמז לקיעת התורה. וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב וכסף ונחושת. זהב, זן, זה שבע. יום השביעי, זה שבת. שבת היא נפש. אנחנו עולים, שבעה עולים ביום שבת. וגם במנחה. משה תיקן גם במנחה. מנחה, פרשה הבאה. אחר כך, זה יום חמישי. בית, יום שני, זה זהב. אלה ימי השבוע שקוראים בהם בתורה. כסף, כשם מתחילים חגים. כף, כיפורים. נכון? סמך, סוכות, ופה, פורים, פסח. לפי סדר, פסח יותר גדול, בסדר. פסח פורים. שזה פה ארוכה יש שם. אחר כך נחושת, נון חד שין תף, נון נר חנוכה. זה נרות חנוכה, צריך כל יום מוצאים ספר תורה. חד זה חודש, ראש חודש, היום היה ראש חודש, קראנו בו תורה. שין, שבועות, נכון? אחרי זה יש לך גם שמחת תורה, שין. ואפשר לעשות את זה גם סין, זה אותו דבר בספר תורה. ספר תורה אין שם ניקוד ימיני או שמאלי, שין ימנית, שין שמאלית. זה אותו דבר. אז זה גם, זה משמש גם לשמחת תורה, גם לשבועות. והם מאוד דומים. כי שבועות בא אחרי שבעה שבועות של העומר, ושמחת תורה בא אחרי שבעה ימים של סוכות.
תאף תשעה באב בתענית. כל ימי התעניות שיתהפכו עוד מעט, הם יתהפכו עלינו לששון ושמחה. אז הנה, כל ימי המוציאים, תראה איזה תורה קדושה יש לנו. הימים שמוציאים בהם ספר תורה נרמזו בשלושת המילים האלה, זהב, כסף ונחושת. איך סליחה? ראש השנה, מה עושים ראש השנה? תכי רק. נו, תן תשובה. ראש חודש, זה ראש השנה. יפה, כל הכבוד. אז למה זה לא מפורש? כי ראש שנה מכסים אותו. לכן בראש שנה לא מזכירים ראש חודש. מכסים אותו. כן, יפה. ישר כוח. ויש מי שאמר שופר. בסדר, אבל הפשט זה כלול בראש חודש. כן. אחר כך אמרו תחלת ארגמן ותולעת שנים ושש ועיזים. תחלת, מה זה תחלת? זה צבע תחלת. האמת זה לא, זה הצבע של של הרקיע. מה זה תחלת? בואו קצת נתעכב על זה. תדעו, גם כאן יש מנהג של האשכנזים, סליחה שאני מדגיש, אשכנזים צרדים, כי הם שיבשו לנו כמה מערכות. האשכנזים, תראה עד היום, הם מפחדים מעין הרע הרבה מאוד. אגב, שתדעו, יותר מהספרדים. ואצלם, אתה יודע מה הולך נגד העין הרע? מי יודע? אדום. חוט אדום. הם הולכים קבר רחל, חוט אדום. הולכים לזה, חוט אדום. הם מכסים את התינוק בשמיכה אדומה, ורודה. אדום, אדום. איפה שיש אדום? וכל הפסיכולוגים צועקים, אדום זה צעקני, אדום זה עצבני. אם יש לך אישה עצבנית בבית, תחליף את כל הצבע האדום מהר, תוך יום הכל יהיה בסדר. כי האדום הוא מטבעו מעורר זעם ומתח. אז אנחנו יודעים שהאדום זה לא טוב, וככה כל המפרשים אומרים, גם בזוהר. עשיו היה אדמוני, כולו כעדרת שיער. ומה היה שבחו של דוד המלך? שאומרים לו, לשאול, והוא אדמוני עם יפי העיניים. מה אם אתה מתאים? התורה משבחת בן אדם, עיניים יפות, ואפילו גם שרים, ודוד יפי העיניים. מה אתה, מה הקשר? מי מסתכל על עיניים יפות? עיניים יפות פירושו אדם ששבע, שהוא אומר, יהיה לך ברכה, לך פי אלף. רואה אותך עם מכונית משובחת, אומר, אינשאללה אלף כאלה. רק שיהיה לך מקום חניה. אז וכן עשה הדרך. אז מה? זה יפה עיניים. אבל הצער עין, וואו, ראית? תראה איזה חליפה הוא לובש. אתמול לא לבש את זה. והיום ככה, וואו, אתה לא ראית את העניבה שלו. ואיזה נעליים. וואי, וואי, ואיזה חגורה מקורקודיל. עוד ש... זה... וכן זה הדרך, וואו, וואו. זה רע עין, תברח ממנו. אבל יפה עיניים זה יפה. דוד, אומר הזוהר, היה אדמוני. לכאורה היה דומה לעשיו, חסה שלום. הוא הפרטנר שלו. אבל היה אדום, הגוף שלו אדום, פנים שלו אדומות, שיער שלו אדומות. בגמרא מובא שהשיער שלו היה שבע מיני זהב היה שם. צבע זהב, אבל שבע מיני צבעים. זאת אומרת, היה שם כתום והיה ורוד והיה אדום והיה צהבהב והיה כל שבע מיני צבעים. אז הכל היה בו. אבל עם יפה עיניים, אומר רבי שמעון יפה עיניים. אז מה כן? רבי שמעון בפירוש כותב. זה זוהר, הם מתכחשים. והם כאילו שרים בלגבה אומר, ואמרתם כל בחוי, רבי שמעון בגחוי, נכון? וזה, אז סתם דיבורים מן השפה ולחוץ. ולגבה אומר לא אומרים בידוי, יש כאלה שבוע שלם לא אומרים בידוי. אז בסדר. אבל רבי שמעון, תפתח מה הוא אומר. רבי שמעון אומר, שהדבר הכי מגן מעין הרע, מגן מהשטן, מגן מיצר הרע, מגן מכישופים, מגן מכל דבר, זה תחלת. אומר ולכן, תראה בשמיים, תסתכל בשמיים, תחלת. ולמה אמר הפסוק, יעקב אבינו מברך את מנשה ואפרים, מה הוא מברך? המלאך הגולתי מכל רעי וראית הנערים, יקרא בהם שמים ושמר אבותי אברהם ויצחק,
וידגו לרוב בקרץ, בקרב הארץ. יהיו כמו הדגים. מה יש בדגים? למה דגים כך ברכה יש? אלא דגים הם בתוך הים. והים וצבע אומרים כחול, אבל זה תחלת. בואו נגיד תחלת כחזק. זה, אז הכימאים אומרים זה לא, זה משתקף הצבע של השמיים. בסדר, הצבע של השמיים. אז זה לא יכול להיות אדום גם, לא יכול להיות זה. הנה יש הים האדום, לא? אז מה? זה עדיין תחלת, זה תחלת. הים השחור, הים הארדיטי, בואו נזכיר את כולם עכשיו, אם כבר עשרת בני אמן. כשנכנס אדר, מרבים בשמחה או מרבים בימים. אז בקיצור הדברים, כן, אז איפה היינו? עם התחלת, לא היה תחלת. גם אומר הזוהר עליו השלום, הרי יש מחלוקת במשנה. מוצאי שבת, המשנה במסכת ברכות אומרת, אנחנו מברכים בהבדלה, צריך לברך על היין. ואם אתה לא יכול לשתות יין, שתה מיץ ענבים. תראה לך מיץ ענבים, כך ענבים תסחט, ותעשה כוס רביעית שיש בה, אני לא צריך יותר מ-86 גרם, זה כלום. זה חצי כוס רגילה, אפילו פחות מחצי כוס רגילה. זה חצי כוס רגילה, אז זה לא מתמלא עד למעלה, תכניס בפנים הפרסק, תכניס בפנים צימוקים, תכניס בפנים על דם מה שאתה רוצה, יעלה עד למעלה ותעשה על זה הבדלה. עכשיו מי שבחוץ לארץ, אותו דבר. כתב לי אחד והוא בחוץ לארץ, מה לעשות? אומר, אין לנו יין. תיקח צימוקים, דחילק, תתנענע קצת, קום בחור עצל, צא לעבודה. קח צימוקים. תשים אותם, אז היה יום שישי כבר, מה הוא יעשה? מה אתה תשים אותם, תהיה מרוקאי ליום אחד. מה עושים המרוקאים? לוקח צימוקים, חופן צימוקים, שם במחבת, אבל בלי שמן. ושם שם המים, כוס מים וכוס צימוקים. מערבב, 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 הצימוקים מתנפחים, שותים את כל המים. תוסיף עוד קצת, שככה שלא יישרפו, אחרי זה קח אותם, תרסק אותם. תרסק אותם, תוציא את המיץ, מוריד פרי הגפן. ותדע, אם אתה משאיר את זה שבוע, זה יצא לך יין חזק שאין כמוהו בעולם. בואי נגיד לכם, אני הייתי קצת עושה תעלולים לפעמים. אז היינו עושים בבית יין. אז פעם קניתי ענבים, והם ענבים זיפתים, לא... קניתי אותם יין מוחצי עינם, גם עבדו עליי, לא היו הכי משובחים. אז צריך לשים להם סוכר. אמרתי, אתה יודע מה, במקום סוכר, אני אשים להם צימוקים. אבל מאיפה צימוקים לקר? מה עשיתי? הלכתי, היו ערביות מסתובבות, היום לא נותנים להם, דורכים להם על הכל, שופכים להם, מלאים קורונה, חיידקים, כל המחלות אצלם, מה שמה מזכרם. כן, אז העיקר, העיקר. אז לקחתי 2 קילו של צימוקים של ערבים, שמתי בתוך הג'ריקן של היין, והרבבתי אותו. אבל צריך כל יומיים לערב. אם אתה לא מערב יומיים, זה מעלה עובש. מקלקל לך את הכל. הכל הלך עליך. אז הרבבתי אותו, אחר כך סיננתי, יין. יין, היה ברית מילה, נולד לי בן הגדול. אז בא רבי יהודה צדקה, הוא צריך לקדש. חכם בן ציון היה מועל, אבא ישב סנדק, וחכם בן ציון מועל. נתתי לחכם יהודה צדקה, כוס, ואני לא ידעתי לתומי, אני בקבוק. הוא שתה מזה טיפה. אוי, אומר הראש שלי מסתובב, כאב לו. עכשיו היה, אמר לו חכם בן ציון, אתה לא צריך לשתות רביעית, מספיק טעימה. אבל הטעימה הזאת, מסכן לא יכול לתת שיעור אותו היום. כאב לו הראש עד היום. אני חושב, הוא זוכר לי את זה בעולם האמת. אחר כך ידעת, זה יין חזק. אז התברר שאם אתה שם צימוקים, אחר כך שאלתי אנשים שמבינים, אמרו לי כן. צימוקים, אם אתה שם אותם ומשאיר אותם 2-3 שבועות, יוצא לך יין חזק, אין כמוהו בעולם. זה אין צימוקים. גם ידוע אלה הבוצרים, של בעיקר אלה של, קוראים לחברה הזאת, רמת הגולן, יקבי רמת הגולן, היין שלהם משובח מאוד. אז זה, וזה יין אמיתי, אני הייתי שם כמה פעמים ביקרתי. יש להם סוג של יין מענבים לבנים. זה יין יחסית מתוק. זה המתיקות של הענבים. מה הם עושים?
הם מחכים לבוקר, איך שהם תמיד בוצרים לפני שהשם מזורחת, כי אוי ואבוי, אחרי שהשם מזורחת זה לא שווה הענבים דיין. אז מחכים למחרת, כי צריך שיהיה לילה קר, ואחרי הקור של הלילה הם בוצרים כבר בשלוש, ארבע, חמש, עד לפני שעלה השחר. זה הזמן האידיאלי, נכנסים עם טרקטור, מורידים את הכל, והולך אחר כך לבורות שם ונטחן שם. אז הם, יש להם גם ענבים מיוחדים. הלו, יורמי, תקשיב. אוי. נעשה אותך מוכר יין, תזהר. אז הם לוקחים אותם, זה ענבים, קוראים לזה גברץ מייכר. תראה בחנויות, יין כתוב עליו, מה זה היין הזה? זה יין, זה ענבים של, איך קוראים לענבים האלה שהם טעימים? מוסקת, יפה. יש שחור, יש מוסקת אדום, וזה מוסקת לבן. מוסקת לבן, אז זה כבר, השמש יקטה עליו, נהיו קצת מצומקים. הם לוקחים את זה, ומזה עושים יין, יוצא יין הכי משובח, אבל חזק. אני פעם, חתי אני מזכיר, ביום שבת הייתי אצל מרן בליל שבת, והוא ברך על הגפן. אחרי זה מזקתי לו מהיין הזה. אבל הוא פחד לשתות, ורצה לשבת ער, אני ידעתי למה. הוא ער, היה תמיד ער בליל שבת כל הלילה. אמר לי, זה הלילה היחידה שאני יכול ללמוד, כי אין לי טלפונים, אין לי פוליטיקאים, אין לי התייעצויות, אין לי דיונים, אין לי כלום. ואני יושב ולומד תורה כל הלילה. אבל מה עושה? יש אורחים. אז כדי שהאורחים יסתלקו, איך עושים? אפשר להגיד להם, קום ולקום. כי אתה כל הזמן שואל אותו עוד שאלה, עוד שאלה. טוב, הוא עייף, אומר, ברכת המזון, זה תקל בשעון, ברכת המזון. אנחנו עושים ברכת המזון, הוא הולך לחדר השינה. סתם, הוא הולך, יען, הוא הולך לחדר השינה. קרא איתו איזה ספר, שוכב שם, אז אני פעם ערפתי לו, נשארתי במטבח עם ספר. טוב, אני רואה, טוב, בעשר, הוא קם, הולך עם הספטוס שלו. אתה יודע מה זה ספטוס? נעל בית. הולך איתם, הולך חוזר למקום שלו עד הבוקר, עד שבע בבוקר. לומד. היה זקן כבר בן 90. לומד. לומד, אחרי זה באים כל אחד, בוקר טוב וזה, מפנים, מתחיל תפילה. הוא כבר אמר, הוא נכנס בברוך שאמר, הוא כבר אמר את הכל. נכנס יושב. עכשיו מגיע כאילו השם המלוכה, בא לי כל פעם איזה חזן תורן, או אחד מאמריקה, אחד בא מאורגוואי, אחד מפרגוואי, אחד מהירח, לא יודע מאיפה. נשמת כל חי, מתחיל לנגן לו שמה. אז הוא מתחיל לנמנם, אז נופלת עליו עייפות, מתחיל לנמנם. הוא אומר את נשמת כל חי, הוא אומר אותה, עד מלך אל חי העולמים, אמן, מחכה לקדיש, נרדם. תיושב לידו, רואה אותו, נרדם. מגיע הקדיש, התעורר, מתחיל יוצר אור. יאללה, הוא עושה לחזן, ככה יענו, אם שהיא קצת תעשה זריז. אז שם רץ. רץ, עושה קצת מנגינות, ככה בשביל לגוון, והיה, אצלו הכל היה חפיף. אתה יודע איך היה קורה בתורה משהו פלא פלאים. קורה בתורה באיזה מהירות. רבע שעה, 18 דקות מקסימום פרשה. והכל, באיזה מהירות. והוא היה עולה מפתיר כל שבת, ששיהיה לו 100 ברכות. ראה איתו סיפור פעם, הסברתי לכם. הוא היה לו שם עדניות בבית, בחלון, ושם גדלים מיני בסמים. והיה מגיע כל ערב שבת קבוע, אחד אגרונום כזה, הוא היה מטפל מטעם עיריית ירושלים היה, אבל הוא בא באופן פרטי לבית של הרב, והיה מטפל שם בצמחים, כל מיני בסמים, כותף לו, שם לו, שיהיה לו על השולחן, כדי שיזכור בשבת, כל שעתיים, שלוש, ברכה. אפשר לברך. זה לא כמו בשתייה. למה? כנסת הגדולה כותב, יש שיח דעת. כי אין שיעור של ברכה אחרונה על בסמים. על שתייה ועל אוכל, יש לנו שיעור. שתייה, אם שתיתי רביעית בבת אחת, ברך נפשות. וכן על זה הדרך, פירות, אכלת כזית, וכן על זה הדרך.
אבל בריח אין, אז אני יכול כל שעתיים, האמת שאפילו אפשר כל חצי שעה. אפשר כל חצי שעה, כך דעת הרב, היה בהתחלה דעתו הייתה שלא, זה יש בעיה. אבל לפי ההלכה אין בעיה, רבנו הרי ככה היה נוהג. היה נוהג כשהיה בא הביתה בליל שבת, מברך על הבשמים, מקיף את השולחן, בשלוש מינים, היה לוקח עצה, ולוקח איזה פרי, כמו היום יש מלא, תפוזים, לימונים, מלון, מה אין לך, אננס, קצת תגרד אותו, תברך עליו ונותן לעתו בפירות, ואחר כך תברך עשבי בשמים. ואז הנה הרווחת שלוש ברכות. אחרי זה, אחרי הסעודה, ברך ברכת המזון, עוד פעם לוקח את מיני הבשמים, ברך עליהם מחדש. אז הנה אני עושה, צריך 20, חסר לי 20 ברכות ביום שבת. אז אני משלים את זה עם אלה. וכן, עם כל מיני תקרובת שמביא, ואין לחשוש. מה אנחנו עושים? מביאים מיני פירות העונה בתוך הסעודה, כמו נגיד תפוזים ובננות, ברך עץ האדמה, המברך ברכת המזון, מסלק את הכל מעל השולחן, עכשיו תביא קצת פיצוחים. אומרים דברי תורה, שרים שירי שבת, עונג שבת על הטול, ואז תאכל שקדים, אגוזים, אני יודע, חומוס, בקלי, אתה יודע מה זה בקלי? פול. אז העיראקים שהם מקללים, אל-עדו, עדו זה האויב. מה היה כאילו בקלי? שלא יזכה לאכול בקלי. בקלי זה, המסרים אוכלים בקלי. מובארק עכשיו שם בגן עדן אוכל בקלי. חומוס עם, עם פול. זה האוכל של המצרים, אוכלים כערה שלמה. פנו ושאו לכם. איך? פול מביאים בסוף. פנו ושאו לכם. פנו ושאו לכם, יפה. זה, אם מביאים פול, יענו, תצא, לך מפה. זה סיסמאות של עיראקים. אבל הוא אוכל בוכרי לא הביא עד היום. אני אומר לך, אם עד פורים הוא לא מביא, אתה לא יודע מה אני עושה לו. אני לוקח אותו איתי לכל הגליל, שבועיים. לא נותן לו לישון. בלי נדר. בלי נדר. מראש אמרתי, בחלום הלילה. טוב. בקיצור, אז היינו עם התחלת, עדיין אנחנו עם התחלת, רבותיי. איך? אז העדניות, אז הוא בא, יום אחד, לא יודע מה, מישהו מבני הבית, לא, לא משנה מי, אומר לא, לא צריך, אל תבוא, די. הרבנית נפטרה וזה, אז לא זה. טוב, והנה, שישה חודשים האיש הזה לא הגיע. אחרי שישה חודשים, אחד דופק בדלת, נכנס ובידו יש אגודות של כל מיני בשמים, גם הדס, וגם ריחן, זה איך קוראים לזה? הריחן? איך? בזיליקום. אם הוא אמר, איך אמרת פול ראשי תיבות? פנוסו לכם, בסיליקום. אז זה בקיצור, הביא איתו, ופתאום הרב ראה אותו. לפעמים דחילה, הרב לא רואה מי נכנס. מה קרה לך? מנשה, קראו לו מנשה, עליו השלום. מנשה, מה קרה? אמר לו, מה קרה? הרבנית באה אליי בחלום. מה? הוא לא כן. הרבנית באה אליי אתמול בלילה בחלום, צעקה עליי. מנשה, למה הפסקת ללכת לרב? למה הפסקת לסדר לו את העדניות? אתה יודע שהרב לא מברך 100 ברכות בשבת? מה אתה אומר? יושב על המקום, עשה חשבון, אומר נכון, השבת לא ברכתי 100 ברכות. הוא זכר בדיוק מה הוא עשה כל השבת. מאותו יום, אתה יודע מה הוא התחיל לעשות? זה ב-20 שנים האחרונות שלו, קצת פחות, 15 שנים האחרונות. אני הייתי נוכח. הוא היה חזן במוסף, כדי שיהיה לו עוד 7 ברכות,
והיה עולה מפטיר כל שבת, שיהיה לו עוד שבע ברכות. פלוס היה מוסיף גם את כל מה שאמרתי לכם, את הבשמים ואת המעדנים ופירות מדי פעם, וכן על זה הדרך, היה משתדל, ועד כדי כך היה שם במגירה. עכשיו הוא היה לו סוכר, היה אסור לו, אז כן היה לוקח, אני ראיתי, השם מרחם, זה כאב לי פעם, הוריתי דמעות בשבת, ראיתי שנותנים לו זריקה, אינסולין, הוא צריך מיד לעשות קידוש, בבוקר. אז, ואפילו כאבה לו הזריקה, עשה איזה אח כזה, כן. צריך לך לראות אותו, גדול ישראל, גדול הדור, סובל, בעוונותינו. אז, אבל הוא היה אוהב מתוקים, והיה שם במגירה. אז היו שמים מחלקים, עושה ככה, בלי שאף אחד ידע. מהירות. אז היו גונבים לו מהמגירה, מרוקנים לו, ועוד פעם ממלא. וכן על זה הדרך. היה, עליו השלום, כדי שיהיה לו מאה ברכות. היה עושה שיהיה מאה ברכות. אז בקיצור הדברים, זה היה... אז התחלת. תחלת השמיים הרקיע זה תחלת. ומה העניין של התחלת? תסתכל שבמקדש, במשכן, גם בפרשה הבאה, פרשת תצווה, אנחנו נגיע בעזרת השם עם משיח צדקנו. שם המובא שהיו לוקחים עושים את החוטים משישה דברים, נכון? תחלת, ארגמן, תולעת שני, שש ועזים. ומה היה עוד? זהב, לא, זהב, תחלת וארגמן, תולעת שני ושש ועזים. למשל, האבנט שהיה לכהן פה אבנט, זה היה עשוי משישה חוטים. חוט זהב, היו לוקחים זהב וחותכים, גוזרים במספריים, רקעו. היו דופקים עם הפטיש, כמו שראית את הערבי, איך עושה בקצבייה, מרביץ על השניצל, ככה. דופק על זה, עד שזה נהיה דק, חותך אותו, נהיה חוטים של זהב. חוט זהב, חוט צמר צבוע בתחלת, חוט צמר צבוע ארגמן, חוט צמר צבוע באדום, תולעת שני, אחרי זה חוט שש, זה פשטן, אז הנה כעת נהיה פה אפילו שעטנז. ועוד חוט עשוי מנוצה של עזים. היו לוקחים עזים, ואת ה... את הגוזרים להם את הצמר שלהם, אבל זה לא צמר, זה השם ישמור, זה מקורזל, זה משהו משהו, זה אפריקני, אפריקני אסלי. גוזרים את זה והם חברים אחד עם השני, נהיה חוט, זה דוקר כמו חוטייל, וואי וואי. פרט עם זייז שאכלה ככה כמו שצריך, וואו. אז בקיצור, היו שוזרים את זה, ועושים מזה שישה כאלה היו עושים. אז זה זהב תחלת ארגמן תולעת שני שש ועזים. זה היה הסדר. אחר כך, אז התחלת, מה הסוד של התחלת? תחלת, אומר הזוהר, אני חוזר עוד פעם להבדלה, שדיברנו על הבדלה ומשם עברנו לענבים. אתה לא שמרת עליי. אז בהבדלה אנחנו מברכים בורא פרי הגפן. ואחר כך אנחנו מברכים בורא עצי בשמים. בזוהר כתוב שיקפיד שיהיה הדס. אפילו שאני אוהב מאוד את הריח של הריחן, יש ריחן צבעוני כזה ראית? תימני צבעוני, זה משהו פלא פלאים. זה מיוחד. כן, יש לו ריח טוב. בדיוק, בראבו עליך, אתה תפסת את העניין. אז בקיצור, אוכל בוכרי, בקיצור, עכשיו היה, אז הוא מריח בסמים, אחר כך יש לך מעורי אש, פרחים, שוב פעם הזוהר אומר, תיקח מדונג, לא מה שמוכרים אלה, כל מיני זיופים, עכשיו אומר, תהיה בדיקת חמץ, נותנים לך, אין נר יענו של דונג, דברים בטלים, אין בו אפילו ריח, אולי ריח של שעבה, אבל לא, זה לא משעבה. יש כאלה שמוכרים ממש את הדונג, אתה רואה מגולגל, זה נר, נר של ההבדלה עווה, והוא מגולגל לא קלוע, הקלוע הזה תשאיר להם באירופה. אנחנו פה הולכים עם דונג, דונג,
עליה השלום אומרת, אמי הייתה הולכת קונה, קונה בחנות היה במחנה יהודה, חנות מיוחדת, היה מוכר דונג במשקל. אתה קונה ממנו, חצי קילו דונג. קעת הביתה, ממיסה אותו בחום, ועושה נר ומכניסה לו פתילה, הייתה גודלת פתילה, מכניסה לו, זה היה נר להבדלה וגם לבדיקת חמץ. איך? שם אסל, שם זה שעבה, אסל זה דבש, שעבה של דבש, דונג, זה משושה כזה. אז זה היום יש את הטבעי, יש אותו, מוכרים אותו בשוק. שעבה אמיתית אבל. מה יש בזה? אין כמו זה מבטל כל המזיקים, הוא מסלק אותם מהעולם. כך כתב הרשש. למה? זה שע, יש שע אורות. איפה יש? זה כל אחד מאיתנו יש לו. 185 פה, בפן הזה, בלחי, 185 פה, לא איפה שהזקן, מעל הזקן, איפה שפנוי מזקן. זה נקרא טרן תפוחין קדישין, כי זה כמו תפוח. תראה, יש אנשים שזה צבע אדום, זה אורגינל, שהם טרן תפוחין קדישין. אז זה, השני אלה, פה יש 185 אורות, פה 185, מאיפה יצא 185? שם אל, פה יש שם אל אחד, פה אל שני. איזה אל? שמאיר בי"ג מידות. אל רחום והנון, אז אל מאיר פה והוא מתפשט לכאן. תיקח אל, א' ל', א', א' ל', פה. כמה זה יוצא גימטריה? 111. 111. אחר כך יש לך ל', ל', מ', ד'. כמה יוצא ל', מ', ד'? 74. 74, ושם היה לי 111, נהיה ביחד 185, קפה, תזכור, אל מלא, א' למד, א' למד, 111, ועוד 74, נהיה 185, גם תהיה קפה, קפה אורות פה, קפה אורות פה. קפה ועוד קפה, כמה זה יוצא? שתי כוסות קפה, נכון? אבל, כמה זה יוצא? שע, שין עין. תראה בזוהר, בהרבה מקומות מביא, שע נהורים. יש 370 אורות שיורדים מלמעלה, זה על הפנים של האדם. מי שלומד תורה, פנים שלו מאירות. שע נהורים. זה מתגלה בשבת. גם בליל שבת בסעודה, גם במנחה של שבת, שער נאורים. לכן תדעו, אם אדם יש לו איזו בקשה מיוחדת, רוצה להתפלל על הבנים, או להתפלל על איזה דבר, במנחה של שבת. פתיחת ההיכל, תגיד קצר, בקשה, התפילה תעלה. יש לך שכן רע, או שכנה רעה, זה עוד יותר גרוע, זה צרעת. פלל עליה, בפתיחת ההיכל של מנחה, והכל יהיה בסדר. ואז אנחנו לוקחים את השעבה במוצאי שבת, נר שעבה, מבטל כל המקטרגים. זה הרשש כתב, בן עושר שלום שראה בזכותו תגן עלינו, ופירושו על עץ חיים, כך הביא שם, שבמוצאי שבת ייקח נר שעבה, ויכוון שעבקה. הרי כל הבעיה שלנו זה בוווקה. אותיות, יות, כה, אין שם שטן ואין פגרה. ויאמר כי יד על כסיה, מלחמה לאדוני בעמלק. אשכנזים אומרים כה, אומרים יא. אנחנו לומדים, מותר, בדרך לימוד, מותר להגיד. אז זה אומר כי יד על כסיה, מלחמה לאדוני בעמלק, אבל וווקה חסר משם השם. על ידי שאני לוקח שעבה במוצאי שבת, ומסתכל על הציפורניים מול הנר ומאירות, הנר מאיר את הציפורניים. יהיה לך סימן טוב לכל השבוע, איך השיע אמר, שהן פרות ורבות, הן גדלות. אז יהיה לך שבוע משגשג. הקורונה תדעך
ואתה תרוויח. השדות התעופה נסגרו, וכל אלה שמוכרים כרטיסים לחוץ לארץ, חלק פשטו רגל, כי אנשים לא למדו לכך, לא, אסור לצאת לחוץ לארץ, לא שומעים. לא שומעים, אומר הקדוש ברוך הוא, פתקר לכפיה, אתה יודע מה זה? אני אשוב על זה. אני אסדר את העניינים. אז אני אסדר את העניינים, מביא קורונה, אזהרת מסע, שמעת קשי? אסור לנסוע לאיטליה, אסור לנסוע לרומניה, לא לאוקראינה, לא לשום מדינה. רק לבית. אין יותר תומר ישראל. בדיוק. בראבו עליק. לחיפה אתה יכול לנסוע. רס נקורה אתה יכול לנסוע. אילת מותר. חוץ לארץ, וואלו. קיצור הדברים, אז זה הסדר, ברוך השם. אז תחלת, תחלת. אומר הזוהר, אז יש מחלוקת במשנה. מה מברכים במוצאי שבת? אני מדליק את הנר, יש כמה צבעים לנר. אז אני אגיד, בורא מאורי האש, או שברא מאור האש, האש זה אחת. אני לא צריך להסתכל על הצבעים, מה אכפת לי מצבעים? אני אכפת לי שיש לי נר, יש לי אור. אני מעניין אותי, כעת עם התאורה פה, היא בצבע לבן או בצבע בז' או צהבהב, ואני יודע מה, יש כאלה עושים שילוב בשביל העיניים. זה, יש עניין בזה, לא יודע, יש אומרים כך. בסדר. אבל מה העניין? אז בית הלל אומרים, בורא מאורי האש, כי הקדוש ברוך הוא ברא כמה צבעים באש. יש באש, אש לבנה, ויש אש אדומה, ויש אש צהובה, ויש אש שחורה. זה העשן שיוצא. אבל, אומר הזוהר, אבל לא, יש אש לבנה, אש אדומה, אש שחורה, ואש תכלת. והם כנגד יוד כה וו כה. יוד זה האש הלבנה. הה זה האש האדומה. הוו זה האש הצהובה, שהיא מהירה. הה האחרונה זה תכלת. ולכן תסתכל, אם תדליק גפרור, אפילו נר. יש פה גפרור? אפילו נר תדליק. ואז אתה רואה בגפרור שהאש התכלת, אתה יודע איפה היא? היא מחוברת של כוח. הנה נראה לכם כעת, אתם יכולו לראות את זה אפילו מרחוק. האש התכלת, אני אקח שניים דרך ארץ. שניים דרך ארץ, כתוב בגמרא. ככה יישרף נסראללה הלילה. הנה, אתה רואה פה את האש? היא למעלה זה שחור, זה העשן. באמצע, יותר למטה זה הצהוב. למטה מחובר לגפרור תכלת. למה? היא אוכלת את העץ. מלשון מאכל. היא אוכלת. אז לכן היא אוכלת את המזיקים, את נסראללה עכשיו. וואו, וואו, וואלה. אם האס מה כחר, נסראללה אבן אל-כל, אבן אל-זפת אל-עמה, עמה ידרובק דרב. אנת וחניה וסינואר, וי, טפה. טפה. כן, אל תדאג. איראן, מה? רמד עלינו. אז בקיצור, אתה יודע מה זה רמד? זה בערבית זה אפר. אפר עליהם, בצחרוויצ'ו. זה צבע אותו באפר, כל הפנים. עוד מעט, הנה פורים מגיע. אז בקיצור, איפה היינו אנחנו? תכלת. תכלת. אז זה התכלת, היא מחלה. אז למדנו את זה פעם, והיה בדיוק ברזלן, אצל בשיעור. אומר לי הרב, איך הזוהר יודע? אומר, אני, הוא עושה ברזלים. אז הם לוקחים ברזלים, וצריך להדליק את הברנר שלו. מכיר מה זה ברנר? הוא מפעיל אותו, והוא צריך להקם, כי הוא צריך לעשות עיגולים, חישוקים לברזלן. לא יכול להקם את הברזל עד שתהיה אש בצבע תכלת. אם האש בצבע אדום, לא מתעקם.
האש בצבע התחלת, אז מתעקם הברזל. אז הוא עושה סורגים, מייצר סורגים, ומחבר אותם, אחר כך גם מלחים וכדומה, אז זה התחלת מכאן, שהתחלת מחלה החיצוניים, לכן אין כמו תחלת נגד העין הרע. אז שבוע הבא כולם חליפות תחלת. לכן, אז רגע, להשלים את הדבר, הרמק, רבנו משה קורדבירו, יש לו ספר הפרדס, יש שם ספר הפרדס, לב פרקים, 32, ברמי, פעם שנייה אני קורא אותך לסדר. לב פרקים, לב פרקים, ברוך הבא, אדוני הנכבד, כבודו מחפש משהו? איבדת משהו? אני רק רציתי לוודא שהכל בסדר פה. ברוך השם. מספיק שאתה עומד שם הכל בסדר, שאתה פה עוד יותר בסדר. אז בקיצור, הרמ"א כותב בשער הגוונים, יש לו לב שערים, שער הגוונים, הוא כותב, דה, יש שלושה צבעים מרכזיים. אדום לקח אדום. לכן תראה כל הדגלים של אומות העולם, כולל סין הקומוניסטית והפשיסטית ואני יודע מה. קומוניסטית. ורוסים וגם באמריקה וגם בבריטניה יש שם אדום. בשוויץ זה אדום עם צלב. שזה הגיע שם הקורונה. אז אדום, הכל אדום, זה אדום. אחר כך הוא אומר, המוסלמים לקחו ירוק. לכן האיראנים, איפה שיש שיעים, תראה המצנפת שלהם פה ירוק, חדר. יענו הם נכנסים לגן עדן, אם הוא שם ירוק הוא נכנס לגן עדן, פסיכי, דפוק בראש. אומר אבל היהודים, תשמע, הוא אומר תחלת, כי אנחנו מחלים אותם. לכן הוא אומר, אנא בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה, השם הראשון אנא בכוח אבגי קוראים לו. א', ב', ג', י', ת', צ'י, תספור אותו, יצא גמטריה תולע. ואת השם האחרון, שבעתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלומות, שין קוף יו ו', צ'י יו ת', יוצא תולעת. אז התולע בהתחלה ותולעת בסוף. אנחנו תולעים אוכלים אותם, מכלים אותם, ולכן אמר אל תראי, תולעת יעקב, שבת שלום, ותהנו מהחמין, תהנו מהדגים, מהשתייה, מהאוכל, ומיום שבת קודש יהיה לכם הכי טוב בעולם, ושנכנס אדר מרבים בשמחה. ליהודים, ליהודים, הייתה אורה, אורה. ביקר, ליהודים, ליהודים, הייתה אורה, אורה, שמחה וששון ביקר. כן, כן, כן תהיה, כן. מורה נפש את הבריאה, חי העולמים. צריך להחזיר לא הגפרורות.